כולם לנתק את המחשבים עכשיו. אני לא מצליחה להיכנס למערכת. איך זה קרה? כל המערכות שלנו מושבתות. ייקח שבועות לשחזר את כל המידע. אנחנו כבר שעתיים על התקלה הטיפשית הזו. אני לא מאמין שזה לוקח כל כך הרבה זמן. זה באמת ממש מוזר. זו תקלה שלא נתקלתי מעולם. חייבים לחשוב על פתרון לבאג הזה. היי בוס, מה נשמע? אני מבין. זה באמת מתעכב יותר מהצפוי. אני מבין שהלקוח לחוץ. אתה צודק, נפתור את זה הכי מהר שנוכל. יש לי רעיון! יש קבוצה בטלגרם של מהנדסי תוכנה מכל העולם. אני בטוח שלמישהו שם יהיה רעיון לפתרון של הבעיה הזו. ברוך הבא לחברה סופרסטלט. אני רוצה בבקשה שתעבור על המסמך ביטחון מידע הזה. לפני חודש היה לנו פה אירוע סייבר מאוד רציני שפגע בחברה. עובד שטח שלנו העלה קטע קוד לרשת חברתית. זה גרם לחשיפת קוד סודי של החברה. אסור לפרסם תוכן שפוגע באינטרסים שלנו. רגע לפני שאתם מפרסמים תוכן ברשת חברתית, ייצרו וחישבו. האם הפרסומים מכילים נושאים עסקיים רגישים של החברה? פרסמו באחריות, אני סומכת עליכם.